וואי, אשלי, אל תאמיני לו. זה בן אדם בוסר. לא, אשלי, הפתיה. מה זה, מה קרה? מה זה? מה קרה פה? כשאני צופה בסדרה עם תרגום, והווי-פיי זוחל ולא עוזר כלום, אין מה לכעוס, הראוטר זקן, מנצל את הזמן עד שיתאן. אני מסדר את הבית, עולה שנדליר, שותה שרדונה עם גבר בגיר, מפדר את האף, מסננת שיחות, יוצאת על נציג משירות לקוחות, אוכלת מג'ולים כולל את הגרעין, קוראת בשקיקה יומנו של סרדין, תופסת צצב משזפת הגב, הסדרה עוד תקועה, אולי זה הנתב. עוברת לרפט, עוברת לרפט, עדיין תקוע, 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 מאז שהתחלתי וואלה, עבר כבר שבוע, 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 קרחונים נמסים והפרק לא זז, לא, נרגעת בסלון עם קוסלת מוגז, נוסעתי עם עוד חברה למיימי, תופסת עם הבוגי גלים של צונמי, נרגעת עם וואטסו, זה טוב לצוואר, ומה עם האינטרנט? מה עוד לא חזר? מחליפת הנתב, השינוי כבר ניכר, אינטרנט 10, תשתה משהו קר? תהה צרורה בזק עמוק בליבי, אם הייתי יכולה כל הבית בי. הופך את האינטרנט ליותר טוב, ליותר טוב.